יש נערכה הופעה לכבוד יום העצמאות של מדינת ישראל, אשר אורגנה על ידי מרכז ניקיצקי לתרבות היהודית. על פי דיווחי ישראל, שרית חדד, כוכבת המוזיקה הישראלית יוצאת הקווקז, הייתה העורכת הראשית באירוע. הזמרת שוב כבשה את הקהל עם ביצועים יוצאי דופן של שיריה המובחרים. שרית חדד לא נבחרה במקרה, מכיוון שהיא, על פי דבריה של רגינה יופה קרביץ, מנכ"לית המרכז, מייצגת את התרבות והמוזיקה הישראלית. ניתן לומר שהאירוע ייחרד בזיכרונם של המאזינים למשך תקופה ארוכה. על פי המסורת, ברחבי האירוע חולקו דגלים של ישראל, ולכל המעוניינים הוצאו ציורי גוף. האירוע זכה בהצלחה רבה ובשבחים מצד האורחים.